שלום לכולם, צהריים טובים. אני עדי זלי חוברה לוי, ואני יודעת שכולם בבית חוששים, משועממים קצת, עובדים על המשימות שהמורים נתנו, קצת אולי עוזרים בבית, קצת עושים יצירה. אז הנה עוד פעילות נחמדה, שעת סיפור, שאני מאוד אהבתי כשהייתי קטנה לשמוע. והפעם עם סיפור שנורא מתאים לתקופה, חור בספינה. זה ספר שכתבתי אני, עירה שירז פורמן, ויצא בהוצאת ידיעות ספרים וספריית פיג'מה, אחר תורינת פרימו. ובואו נקרא אותו, זה ספר שמתאים מתאים לתקופה, וננסה ליהנות משעת סיפור כיפית. ובכלל לנסות, המלצה שלי לנסות ליהנות בתקופה הזאת מהבית, מהמשפחה, להתקשר לסבא וסבתא, אם יש לכם סבתא רבא או סבא רבא גם, תמיד טוב להתקשר, להתעניין בשלומם, ולנסות ליהנות מהביחד עם ההורים, עם האחים, מהדברים שהבית מציע, להתכנס קצת ולנסות ליהנות. אז אני אתחיל את שעת סיפור. אני כל פעם מקרב את הספר כדי שתוכלו באמת ליהנות מהציורים המקסימים. למי שיש את הספר, להרבה ילדים יש אותו מספריית פיג'אמה, מוזמן לקחת אותו עכשיו מהספרייה בבית ולקרוא אותו, להוציא אותו כדי שנוכל לקרוא ביחד. ולמי שאין, אני באמת אקרב מאוד מאוד את התמונות כדי שיהיה אפשר להתרשם מהדמויות ומהסיפור. אז מתחילים. היו הייתה ספינה גדולה, תרנים לה בשורה. שבעת ימים חצתה ביעף בקור ובסערה. הנה הספינה. שימו לב לאיורים הנפלאים של שירז. אני שוטפת ידיים אחר כך למי שדואג. ובספינה המלאכים עובדים ללא הפסק. אחד טבח, שני ספן, שלישי סחורה פורק. ורביעי את החרטון כל בוקר מצחצח. החמישי שותה קצת רום, שישי כולו קרח. בואו נראה, נעבור אחד אחד. יש לנו פה את הטבח הנהדר שמכין עוגה. יש לנו את האחראי על הסחורה עם סטייל מהמם. יש לנו את הנווט שאחראי על התצפית. יש לנו את המקרצף שיש לו כפכפים, כפכפי פטנט לקרצוף הסיפון. יש פה את הבחורצ'יק הזה שגם קצת שותה, קצת מנגן, נהנה מהחיים. ו... הקרח שיש לו חתול שהוא גם סוג של ספן עם כובע ועם כל הציוד. בואו נמשיך, כי אמרנו שיש עשרה, בואו נכיר את הספן, את הנווטים והספנים הנוספים שלנו. שביעי דייג והשמיני לוחם עשוי בלי חת. תשיעי חובל עטור קרבות. העשירי פירט. כך עשרה על הסיפון. השכם מתעוררים, מקרצפים ומנווטים ותוך כדי שרים. כשכולם עובדים יחדיו יורדי המסרה, בינות גלים ורוח ים בוקע כל שירה. ככה כולם בבוקר קמים, מקרצפים, כל אחד עושה את התפקיד שלו וכולם ביחד שרים כדרכם של מלאכים. ולפנות ערב רוח ים למפרשים נושקת. וכל מלאך פונה לישון ומסתורר לו שקט. לכל מלאך חדרון פשוט, מיטה, שידה, חלון, וגם פיג'מה נקייה תלויה בתוך ארון. אז הנה אני מקרבת, שימו לב, יש פה ספן חמוד שהלך לישון בכיף, עם החלון העגול הטיפוסי של ספינה, פיג'מה והחתלתול גם הוא נם פיג'מה. את שנתו החתולית. כעת שימעו מה שקרה ביום בלי עננה למלאכים העליזים אשר על הספינה. היה זה בוקר אביבי, כמו היום, הים כמו ראי. ראו, צעק מלאך חובל, אני רואה שם אי. שמחו המלאכים מאוד, היי דד, זו יבשה. צריך כעת להתכונן לארץ חדשה. אוקיי?
מרחוק כנראה נצפה עליהם איזושהי יבשת נצפתה. זוכרים את המלאך דייג? הנה הוא, אדיש לסכנה. חשב על רעיון נחמד, אקדח חור בספינה. וכך אדוג דגים טובים, הישר מתוך חדרי. היה מוכן עם הסחורה, שלל חדש טרי. בעצם הוא חושב על רעיון לדוג דגים מתוך החדר, כדי שתהיה לו סחורה לארץ החדשה שאליה הם עומדים להגיע. והנה, כפי שאתם רואים, הדייג קודח חור בחדרו, ודג דגים. לארץ חדשה הגיע ובליבי ישיר. אמכור דגים, אפתח חנות, היה אדם עשיר. נכנס דייג לתוך חדרו, שלף את החכה, קדח חור ברצפה ולדגים חיקה. זה סוג של משל שמאוד מתאים לימים האלה, בעצם על, על ערבות הדדית ועל מעורבות ועל אחריות. אבל אויה, חור בספינה. אבוי, איזו מכה, בגלל דייג נטבע כולם במצולות נשקה. קדחתי חורק בחדרי, אמר בקול חורק. מדוע זה תתלוננו, שב והצטדק? הרכינו ראש המלאכים והראשון ענה, גם אם החור רק אצלך, תטבע כל הספינה. המצב קשה. המלאכים עצים רצים, קוראים בקול צרוד, בינתיים החדרון מוצף, הכל נראה אבוד, שימו לב, המצב לא טוב, יש פה כבר תמנונים ודגים והחדר מוצף ו... אוקיי, מה יקרה לספינה הזאת? האם היא תטבע? חס וחלילה, בצוותא ממלאים דליים, סחבות וסמרטוטים, סותמים החור בטיט וקש, ניצלו השייטים. בעצם בעבודה משותפת, שימו לב, כולם אוטמים את הספינה. יפה, מזל. נשמתי לרווחה. סילחו לי כי טעיתי, אמר אז הדייג. אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. הדייג הבין בעצם שהייתה לו, הנה, מסכן, תראו כמה שהוא מצטער. הדייג הבין בעצם שהמצב הוא לא פרטי שלו, אלא לכולם יש בעצם אחריות אחד על השני. והנה יבשה באופק, הו איזו הקלה, מלאכים פצחו בשיר יחדיו במקלה. כשכולם עובדים יחדיו יורדי המסרה, בינות גלים ורוח ים, בוקע כל שירה. סוף טוב, סוף טוב, הכל טוב. ניצלו השייטים, ניצלו החברים העליזים שלנו. בואו נחפש איזה תמונת סיום של כולם ביחד, כדי שנוכל לראות באמת את כולם. הנה, כולם שמחים. זה הסיפור, חור בספינה, הוא מבוסס על מדרש של אדם שקודח בחדר שלו, ואומרים לו, מה אתה עושה? הוא אומר, תחתי אני קודח, זה החדר שלי, מה אתם רוצים? ובעצם זה בא ללמד אותנו שיש לנו איזושהי מעורבות ואחריות על העולם ועל האנשים שבעולם, ואנחנו לא יכולים להתעלם מהסביבה שלנו ומהאנושות וממי שחלש יותר, ממי שזקוק יותר. אז זה באמת הזדמנות גם ליהנות מסיפור וגם מהמסר וגם מהציורים היפים כמובן. ואני מאחלת לכולם ימים שקטים ובריאים וכיפים, ושעוד מעט ככה השמש תפציע ויבוא האביב ונוכל לצאת בחזרה כולנו לרחובות. וקחו בחשבון שכשיש לכם ספר אתם אף פעם לא בודדים ואף פעם לא מבודדים, כי הספר הוא כמו מטוס או ספינה שיכולה לקחת אתכם למחוזות אחרים ולעולמות אחרים, גם בלי כרטיס טיסה, גם בלי לעבור בנתב"ג. אז הזדמנות מעולה. תודה לכולם וימים בריאים. ביי ביי.